אני גדלתי בצרפת והצטרפתי לבני עקיבא, והיה ברור שכשאני גומרת על 12 שנות לימודים אני עולה לארץ. אז גמרתי 12 שנות לימודים, חודש אחרי זה הצטרפתי לקבוצה של חבר מבני עקיבא להכשרה בקיבוץ ננציב שבעמק בית שאן. היינו קבוצה של כ-25 חבר'ה בערך, ועליתי לבד ב-29 ליולי 1970 בלי הורים. בהתחלה שלחו אותנו לאוניברסיטת בר אילן חודש ללמוד עברית לאולפן, ואז הגענו לקיבוץ ננציב עם תוכנית שלמה של שנה, שגם עבדנו, גם למדנו עברית וגם טיילנו בכל הארץ. עכשיו, אני עבדתי בהתחלה בבית תינוקות. זה היה גם קיבוץ עם הלנה, כשהילדים ישנו בבתי ילדים, לא בבית. בהתחלה אני עבדתי בבית תינוקות, שהתינוקות נמצאים שם מגיל 3 חודש, אפילו לא, 6 שבועות. כאילו גם זה היה מזעזע. כאילו אני לא הרגשתי שזה מזעזע. אני צריכה בבוקר ללכת להעיר את האימהות שיבואו להניק את הילד בבית תינוקות. לפחות הם הניקו אותו. לא כולם. אני צריכה כבר להגיע לעבודה ב-6 בבוקר. היינו מביאים אוכל היה מטבח ילדים, שהייתה איזו אישה שהייתה אחראית להכין את האוכל לכל הבתי ילדים, אז היינו הולכים, מביאים ככה בסיר מעלות כזה וזה, ואחר כך היו צריכים ללכת להביא את הכביסה ולקבל את החיתולים, אז היו חיתולי בד וכולי. אז זה היה בהתחלה בתינוקות. התינוקות היו נשארים שם עד 4 ההורים היו לוקחים אותם ומחזירים אותם לישון בבית תינוקות. כן, והייתה שומרת על כל הבתי ילדים. באותו... שומרת אחת על כל הבתי ילדים, שהייתה בבית תינוקות, אבל הייתה גם אחת על כל הבתי ילדים האחרים. שילדים ישנו עד כיתה. עד כיתה. אי, טוב, זה לא היום. אחר כך עבדתי בגן חובה, בגן ילדים. שם גם הילדים היו בעצם גרים בגן ילדים. הייתה גננת ראשית, אישה מאוד, מאוד גננת, שנים הייתה גננת, מאוד אסרטיבית וכל זה, והיו שם, כאילו, חלק מהגן, זה היה מבנה ארוך כזה, חלק זה היה הגן עצמו עם הפעילויות וכל, וזה היה פרוזור ארוך עם חדרים של הילדים, והילדים היו מחולקים לכמה קבוצות, וכל קבוצה הייתה איזה מטפלת כזאת. אז אני הייתי מגיעה גם, הייתי צריכה בבוקר, אז הגננת הייתה עושה להם ריכוז, אני יודעת מה, תפילה, ריכוז, ואז אני בינתיים הייתי צריכה לצחת, לכולם היו נעליים גבוהות כאלה מאור, הייתי צריכה לכל בוקר לצחצח איזה 25 זוגות נעליים. אחר כך, טוב, הם היו הולכים לטייל, אז בינתיים היינו עושים, לא יודעת מה, מסדרים את החדרים והכל. לא הייתי בת הכשרה, לא, גם בקושי העברית שלי לא הייתה מי יודע מה, והייתם היו נורא חצופים. אחרי זה הם היו יוצאים לזה, וב-11 בבוקר היו צריכים להיכנס למקלחת. אלוהים יודע למה, ב-11 בבוקר. אז לי הייתה קבוצת ילדים, הם שיחקו בחוץ, בחצר גרוטאות, היה להם נורא כיף. הייתי צריכה לצוד אותם שבוע, שיכנסו פתאום להתקלח, להחליף בגדים ולא לצאת כדי לא להתקלח. והגננת הייתה יושבת ככה, וזזה. היא הייתה מספיק שהייתה פותחת את הפי. ואני כמו אידיוטית ככה הייתי הולכת לעשות את הילדים, הולכת לשכנע אותם ל... אני במקומם גם לא הייתי בא. היו בוכים לי והכל. קיצור, זה לא היה חוויה מאוד כשעבדתי בגן ילדים. ואז... אז היו מתקלחים, וכל הבגדים היו שם היו טעים. מה שהייתי צריכה לעשות גם בבוקר כשהיו הולכים לטייל, הייתי הולכת למכבסה,
מביא את כל הערימות בגדים, מסדרת בתאים, כאילו, ואז היו צריכים להחליף בגדים. כל הבגדים היו של הקיבוץ, של הבית ילדים, כאילו, לא מהבית שלהם פרטי. היו מחליפים כל יום, היו מביאים את כל המכנסיים לזה, וזה לא משנה מי היה מקבל מה. ואחר כך, והייתה לי תורנות לא כל יום, הם היו גם אחרי האוכל, היו צריכים ללכת להביא את האוכל מהמטבח ילדים, ואחרי האוכל היו הולכים לנוח, לישון. אז היה כל חדר, כל חדר היה להם, ללילה, גם כשהם ישנו בלילה, היה להם באמצע החדר סיר לילה. כשמישהו גם בלילה לעשות פיפי, אז הוא היה עושה בסיר לילה. ובצהריים הייתי צריכה להעיר אותם בשלוש, אבל אחרי זה ישלח אותם הביתה. אז היו צריכים גם, לא לעשות מה היינו עושים, ואז להעיר אותם, ללכת לרוקן את הסיר לילה, ולשלח אותם הביתה בארבע. זה עבודת ילדים. שגמרנו אותו, שבחוץ מזה, זה השנה נהדרת, כי מבחינה חברתית זה כיף, הייתה לנו משפחה מאמצת, זה היה מדהים. כאילו היינו חבורה מאוד מאוד, חבורה מאוד, חברים טובים, בנים, בנות, אז הוא היה סיפור של בנים. תנסח לכתוב. תצלם. היו לנו, הרי בני עקיבא דתי, כאילו. והיה לנו ויכוח בתחילת השנה, אם כן לרקוד מעורב או לא, אורה, כאילו לתת יד, זה היה לנו ברור, נותנים יד לבנים, בסדר. אז התווכחו, בסוף החליטו להפסים. אז מבחינה חברתית היה מקסימה, היה פשוט השנה, כאילו, כי גם אז כל אחד מהחוויה שלו מעבודה, היינו יושבים בערב ככה, זה למדנו ביחד, ועשינו מלא טיולים מהדרום עד הצפון. היינו במשפחות... שאתם נסעתם לבד או שלקחו אתכם איתם עכשיו? לא, הכל היה מאורגן מהקיבוץ, אבל מה זה מאורגן? נגיד, יצאנו שלושה ימים לגולן, אז הם מקבלים קרטונים, ארוחת צהריים יום ראשון, ארוחת... ואוי ואבוי אם היינו מעבירים פרוסת לחם מהצהריים לערב. היה מסודר 15 תפוזים לצהריים, 15 קלמנטינות לערב. קיצור, היה הכל מסודר מתוקתק. חבל על הזמן. לא, הקיבוץ הם ארגן נעשאות, הכל, היו לנו מדריכים. הייתה לנו אם בית מהממת, אסתר צור, זכרונה לברכה. הייתה ממש כמו אמא שלנו. והיה לנו מדריך, אליעזר ריבלין, שהגענו אותו מסכן, היה לו אופניים, היינו מחפירים את האופניים. קראנו לו האיש עם האופניים. והיו בדרנים בקבוצה, כאילו, מה זה צריך? בשנה של צחוק, צחקנו בלי סוף. ואתם ביניכם דיברתם בצרפתית? ברור, ברור. וכל הבדיחות של החברי קיבוץ היו ככה, היו פדרנים, אבל... הם לא ידעו לפתוח את הפה בלי להוציא איזה משהו מצחיק. התגלגלנו כל הזמן. זהו, והיה גם זה חודשיים או חודש שהיינו בזה סמינריון בירושלים. קיצור, שנה מאוד עמוסה ומאוד... עכשיו, בסוף השנה הזאת, הבנים התגייסו. היה איזה הסכם, כי בצרפת היה הצבא חובה. אבל היה הסכם בין צרפת לישראל, שאם מתגייסים בארץ, אז זה מבטל להם את הצבא בצרפת. עכשיו, לבנים, כאילו, הכשרה זה כבר נחשב כאילו גיוס, ואז עוד שנה של קרבי כזה, של ממש צבא. אז הם התגייסו בסוף השנה. ובגלל שהרוויחו שנה מהצבא ומזה, אז היינו פחות או יותר אמורים לחזור ולעבוד בשביל התנועה. אז הבנים חזרו, הם הרגישו יותר מחויבים. הבנות לא כל כך חזרו. אני לא חזרתי. לא, אם את יעד אחרי השנה הלכת לצבא גם? לא. הבנים, כשאני גמרתי את ההכשרה, אז אני עברתי לירושלים, אנחנו ללמוד, אנחנו נגיד לך. והבנים באותו זמן הם התגייסו בצבא, הם היו בצבא, עכשיו הם היו חיילים בודדים, אנחנו היינו המשפחה שלהם. אז בעצם מה שקרה, גמרנו את הצבא, גמרנו את ההכשרה, ואז עברנו ללמוד בירושלים. אני גרתי בדירה בשמול הנביא, היו מעונות סטודנטים, זה היה דירות כאלה, זה היה בניין של שמול הנביא, ששייך למינהל הסטודנטים.
כולם עולים חדשים, כאילו היו ארבע כניסות, כולם ארבע, כאילו שמונה דירות בכל ארבע קומות, וכל דירה היו חמישה סטודנטים. אז אנחנו היינו, רק מהשאר שלנו, מרחבה עם בעיה, היינו איזה ארבע חברות או חמישה מסכנה שתקעו אצלנו, וזהו, והלכנו ללמוד, אני הלכתי ללמוד שנה ראשונה למדתי באוניברסיטה, חינוך, והרגשתי לא שייכת ב... לא היה לי מוס... מי שלמד חינוך באוניברסיטה זה היה או מנהלים או מורים או זה, אני בכלל בחיים לא דרכתי בבית ספר בישראל, לא ידעתי מה זה, מה עושים עם זה, כאילו לא... איזה אוניברסיטה העברית? כן. הייתה לנו מלגה גם, קיבלנו 115 לירות לחודש. ואז אחרי שנה עברתי לסמינר למורות, כאילו, לאפרתה, שזו ירידה ברמה, וההורים שלי שהיו עוד בחוץ לארץ, חטפו שוק יחיד, קשר אליהם, אמרה, אתם לא יודעים מה אני עושה, הייתה באוניברסיטה. כאילו, הלכנו לאוניברסיטה, כי הולכים לאוניברסיטה, כי ככה זה הצרפתים, צריך ללמוד באוניברסיטה. אז התקשרה, אתם לא יודעים, הפריע לך ללמוד, המקום הכי מטומטם בעולם, ו... כאילו, משהו כאילו באיזה רמה, זה נכון שהייתה רמה מתחת לבלטות. בסדר, יצאתי עם תעודה, אחר כך עושים זה, פתרתי. אז לא ידעתי, אמרתי, מה אני אעשה? אמרתי, אני אלמד חינוך, מה זה ייתן לי? כלום. אני אלמד הוראה, לפחות יהיה לי מקצוע הבעיה, זה לא שזה היה חלום שלי להיות מורה בזמנו. ככה אני אומרת, הרבה מתגלגלים בלי לתכנן. כן. ואז גם זה היה בשמואל הנביא, זה הנהדר, היה מאוד נחמד, כאילו, היינו חברות נורא טובות, אחד למדה כימיה, אחד למדה עבודה סוציאלית, אחד אני למדתי הוראה. כולם באותה אוניברסיטה, באוניברסיטה? לא, אז אני למדתי הוראה אז במכללה שם, בסמינר. כן, חווה למדה באוניברסיטה, זאת חווה קרן, ובאה, היא עכשיו מנהלת של האולפנה בטבריה. כן. ואחותי מרים גם בא, שנה היא לא הייתה בהכשרה, היא עלתה ישר. והיא למדה, היא למדה איזה קורס של אורתופטיסטית, משהו מיוחד לזה, שהיה קורס קצר כזה, כאילו היה קשה להתקבל, והיו נורא מיד שלמדו את זה. עכשיו, הבנים שהיו בצבא, אז שבתות, הרבה פעמים שהשתחררו, הם באו אלינו, הייתה דירה של בנים מעלינו, מישנו אצל הבנים, אז היינו, הם היו אוכלים את הנוסיף, ביום שישי היו הולכים ל... גרנו, שמואל הנביא זה קרוב לבוכרים, בבוכרים היה עוד חמם בזמנו. היו הולכים ביום שישי לחמם לצאת מקלחת טובה, חצר אצלנו, מה היה לנו? גם לא נעים אצל ינוס. אז זהו, זה נחמד, יש פה תמונות מצחיקות של... וכשגמרנו ללמוד, גמרנו באותה שנה כולנו, כאילו שלוש ארבע שנים. וצחקו עלינו שלא נתחתן, ואז אנחנו ביחד חברות, אז אמרנו עכשיו. היה לנו גם זה שכשאת עולה לארץ, כאילו, את עולה מתוך אידיאל, אז זהו, היינו בקיבוץ עשינו את ההכשרה, אז נשאר פה איזה אידיאל, את אומרת, מה אני עושה עכשיו? כאילו, חייבים לעשות זה משהו אידיאולוגי כזה. אז החלטנו שכל אחד, שאנחנו עכשיו נפרדות, כל אחד הולכת לעיירת פיתוח אחרת. אז חווה נסע לצפת, ביה נסע לבית שעד, ואני לנתיבות. והראשונה שהתחנה זאת ביה, היא הכירה את זה. שם הייתה אחראית על כל הבנות שירות בבית שעד, ואז היא הכירה את זה בחור מטירת צבי, יצחק, והתחתנה ראשונה. אתה יכול לשמוע, אחר כך חווה הייתה בצפת עובדת סוציאלית, ואני הייתי מורה בנתיבות, התחלתי אז עם ההורה מתקדת בשנה ראשונה. היה שם המנהל של ה... המנהל של ה... של ה... קראו לזה... התחנה פסיכולוגית של נתיבות. הוא היה... הכרתי אותו, הוא היה מדריך שלי בצרפת, והם גרו כבר אימון. והוא אמר שהוא מאוד רוצה... עוד לא היה... עוד לא פיתחו את העסק של הורה מתקנת וזה. הוא אומר, תשמעי, אני מחפשת מורה. בתחנה, שהיא תיקח ילדים שמתקשים בקריאה ותלמד אותם, יש פה שני בתי ספר, אחד של בנים, אחד של בנות, זה היה בערך באמצע הדרך, הולכים, מביאים אותם לפה,
אז אמרתי, כן, אני מוכנה לנסות, אבל אני לא מורה, כאילו אף פעם לא למדתי לא כיתות א', ולא... בגדול הייתי מורה לטבע, ולמה זה לא שאני יודעת טבע, אבל כפי שלמדתי בפרטה, אז היה או טבע או ספרות, ואני מאוד ספרותית, אבל ספרות ישראלית לא הכרתי, הייתי בארץ בשנה, שנתיים. אמרתי, מה, איך אני אדנהל? עוד לא קראתי רומן או שום ספר בעברית, עוד לא, גם הרמה שלי לא הייתה. אני הולך לטבע, אני מורה לטבע, לא בדיוק. אז הוא הציע לי את זה, אז אמרתי, אתה יודע מה, בוא ננסה, אני אלך ללמוד את זה. אז הלכתי, אז היה איזה קורס באוניברסיטה בבן גוריון של משהו על קריאה, אני חושבת, איזה מרצה דוקטור, כל, לא זוכרת איך קראו לו. וגם היה אינטרנט וזה להוציא כל ה... ואז גם בתל אביב היה פעם בו, פעם בשבוע, שבוע, לא זוכרת. גם למדתי את זה, והתחלתי לאט לאט ככה. ובעצם זה מה שנתן לי פתח לכל החיים בסופו של דבר. והשנה, שנה אחרי זה, החליטו שבמקום לתחת את הילדים באמצע הבוקר, לקחת אותם ובזבזים מלא זמן, שפשוט יפתחו כיתה בתוך הבית ספר. התחלתי בבית ספר של הבנות, אני לא זכותי מביא עוד מורה לבית ספר של הבנים. ואז הייתה לי כיתה קטנה כזאת, אבל זה היה שתות מאוד מיוחדות, מקסימות, שמי הזה נעלם, זה היה טירוף של עבודה, זה היה נקרא כיתה להורה מסייעת, עם הדריכה שהייתה בה, יושים מבדקים, יושים כל ילד, אז לא היו, זה היה נגד כאילו ספרי לימוד. כל ילד הייתה לו קופסה, קופסת נעליים כאלה עם השם, ורק כרטיס העבודה, והייתי צריכה להכין כרטיס העבודה. כל יום כל ילד היה לו כרטיס עבודה ממוספרים, אחת, שתיים, שלוש. מה, העברית שלך הייתה כזאת היא פרפקט, שידעת לעשות כרטיסי עבודה וללכת ללימודים? כן, זה לא היה, זה היה ברמה של ילדים. עכשיו, הילדים חילקו אותם לפי בעיות, זה לא היה שזה רק הכיתה בית כזה. היו ילדים מכיתה, לא זוכרת, ג' אדבר, משהו כזה, אז היו נגיד, עבדו בקבוצות של גג שבעה ילדים. עכשיו יש לי שבעה ילדים שבכלל לא קוראים, שיש לי את השיטות איך למד. אז היה חצי מהשיעור זה היה קבוצתי, וחצי זה היה פרטני, שכל אחד עם הקופסה שלו, וכל אחד דברים אחרים, לפי מה שם. והייתה קבוצה שזה היה, עבדנו על נגיד שטף בקריאה. שהייתי צריכה להקליט, היה לי טט כזה, מקליטה סיפורים, והם מקבלים את הסיפור, צריכים לעקוף, צריכים לסמן מילים, צריכים... דברים מדהימים, אבל זה היה טירוף של... היום זה היה הרבה יותר קל אם היינו עושים את זה, כי עד היום יש לו שם בחלק מהשיטות. זהו, אני זוכרת שאת מקליטה את עצמך, וזה את אומרת. הייתי מקליטה, והייתי... וחלק... אז היה ילדים שטה, והיו בעיה של הבנת הנקחה, שזה היה גם כרטיסיות וכל, או נגיד לקחו, קנו ספרי ילדים מצוירים כאלה של קטנים, קטנים ככה, רכה כזאת, קונים שני ספרים, אחד מכסים את כל הטקסט והשני גוזרים את הטקסט, וצריך להחזיר את הטקסט לתמונה. זה היה מקסים, כאילו, דברים מאוד מושכים, אבל המון עבודה. כאילו, להחזיר את הטקסט לתמונה, היה שהציפור, אז כל קבוצה, יכול להיות שהילד, שהוא היה משתתף בשתי קבוצות, ילד בקבוצה אחת, ילד בשלוש, תן לו כל אחד מה הקטע שלו. ואז הייתה במדריכה, נותנת כאלה, מלא ניירת בזה פעם, בחודש, משהו. בסוף הם רצו שאני אהיה מדריכה, אמרתי, אני משום. גם היו צריכים אוטו ולמצוא, כי הייתה נוסעת למלא בתי ספר, ולא יודע מתי זה נפל השיטות האלה, מתי יפסיקו. אבל את זה הייתי בנתיבות, עד שהתחתנתי, ארבע שנים הייתה לי כיתה כזאת. ארבע שנים היית בנתיבות. שלוש שנים, כי שנה אחת הייתי בזה, בתחנה. ואיך הייתה פרידה מהחברות, כאילו פתאום, את יודעת, פתאום לנחות בנתיבות, עם בטח תרבות, כאילו האוכלוסייה שונה, החברות שלך, כל אחת הלכה למקום אחר. אז היינו בקשר, היינו מתכתבים, כי אז לא היה טלפון והכל. מפעם לפעם היינו נפגשות. והיית בדירה לבד? לא, הייתי בדירה, אז זהו, אז... למה הגעתי לנתיבות? התלמדתי את זה היה פתאום. עכשיו, בנתיבות היה גרעין של אנגלים באמריקאים, כאילו בני עקיבא. הייתה שם איזה בחורה שהכרתי מאנגליה, הייתה פעם הגיעה אלינו הביתה לצורפה, אני לא זוכרת בדיוק. או שמי ההרשעה, אני לא זוכרת מאיפה הכרתי, לא זוכרת, חנה בי.
ואז אמרתי, וואי, אני רוצה לבוא פעם איזה שבת, לראות מה זה, באתי לגרעין. התלהבתי ברמות, כאילו גם, גם מהגרעין הזה שהרגשתי שהם עושים איזה פעילים, וגם גם מהירה, לא יודע, פעם ראשונה שהייתי ירה, ואנשים חמים ונחמדים. אמרתי, פה אני רוצה לעבור, כאילו לעבור. ואז שבאתי, והם עזבו אנגלים בדיוק כשבאתי, ואז בא איזה, יש גרעין צרפתי, היו עוד כמה צרפתים. החבר שלי גילה סבת, שאני הולכת אליה, הם גרוש, הם באו לשם. אז הייתה עוד על שתי רגליים, מסכנה. והיה עוד איזה אחד אתון, שאני זוכר שבאו לשבוע לפני שנתיים. בקיצור, עוד משפחה, היו כמה משפחות ככה, מנגבי מצרפת. ואז הבחורה הזאת נהנגה שעזבה, היא שראה לי את הדירה, הייתה דירה, זוכרת דירה, בניין 106 מעל לשכת הסעד, לשכת הסעד, היה עוד דירה מתחת שהיו שום נמצא, הכל מסחול בבוקר. והייתה לי, הייתה איזה אחת, חברה ש... לא, וביום הראשון בהתחלה הייתי לבד בדירה, שני חדרים בסלון גדול ומטבח, ובהתחלה, התחלה שהייתי שם, שהרגשתי קצת באמת קצת לבד, לא, בלי פלאפונים, בלי זה, אני נכנסת, פותחת הדלת, עכבר באמצע הסלון. די, אני חוזרת הביתה. עכשיו גם ההורים שלי בינתיים עלו לארץ, בדיוק כשעברתי לנתיבות ההורים עלו לארץ, הם היו ברמון. אבל כבר הייתי, כבר הרגשתי גדולה, כבר אני לא יכולה לחזור לגור עם ההורים אחרי שאת, את יודעת, כבר הייתי ארבע, חמש שנים. אז, ואז הייתה אחת שלמדה איתי בסמינר, שגם לפני שבאתי לנתיבות דיברתי איתה ככה ומאת, והיא התעקשה, היא ירושלמית, היא התעקשה שהיא רוצה לעבוד בירושלים, אבל בירושלים לא הייתה עבודה למורות חדשות, לא היה מצב. אמרתי לה, בואי תבואי לנתיבות איתי. טוב, קצת בלי ברירה היא באה, והיו דירות של הסתדרות המורים, לא יודעת מה, של מורות, היא גרה שם, לרעש והכל, ולא נהנתה. אז אמרתי, בואי תבואו איתי, יש לי עוד חדר. ואז היא באתי לה, זאת אסתר צדקה שהיא חרדית, עכשיו סיפרתי לכם. כן, חדר בתשובה. היא לא חזרה בתשובה, היא הייתה דתי, אבל היא הייתה חרדית, התחתנה עם איזה אלמן עם תשע ילדים. כן, כן. הוא נצא להתקשר אליה, להגיד שמונה. ואז היינו שתינו, זה היה נורא כיף. הכרנו כמה חבר'ה גם מנתיבות, בעיקר בנים. והיו גם, היינו, באמת הייתה חבורה ככה, באו אלינו, והיה גם בנתיבות היה, איך קוראים לזה? אומנות לעם, הם קראו לזה, לפתח את הזה. פעם בחודש הייתה הצגה, אותה הצגה שהיה בבימה ב-150 שקל, זה היה ברבע המחיר, כל ההצגות הטובות של הארץ היינו שם בנתיבות. והיו גם חוגים, אנחנו, אני זוכר שהלכתי לחוגי אור ולחוג ציור פעם. יפה, זה כל מה כאילו במתנ"ס שם. השקיעו שם. במתנ"ס, כאילו היה מאוד, אווירה מאוד נחמדה. זהו, עד שהתחתנתי. אז אמרתי לי, תהיה, מספיק, לא? אני כבר לא עולה חדשה. כן, אז אני אשאל אותך כמה שאלות ככה שאלו לי. דבר ראשון... מרתק, העלייה שלי. זה מעניין דווקא לראות את המקום הזה שאת באמת רואה את זה בצורה מאוד חיובית, ושזה חוויה טובה, זה כאילו... לא, הכל היו חוויות טובות. ואז בשבתות הייתי נוסעת להורים. כן, ואיך היה, זהו, רציתי לשאול איך היה להורים שלך. להורים שלי אפילו באו לשבתות בלנתיבות, מה? איך היה להורים שלך העלייה? ההורים שלי, כלפי או בכלל העלייה? לא, בכללי, איך הייתה להם העלייה? הייתה להם עלייה גם, אני חושבת, מאוד חיובית. כאילו, הם היו נורא ציונים, והיה להם ברור שבסופו של דבר הם יעלו לארץ, אבל אבא שלי שהיה רב בצרפת, הרגיש שיש לו שליחות. כשהוא יגמור את השליחות, הוא יעלה לארץ. עכשיו, הם עשו סוויץ', כי הרי אבא שלי שהיה רב, וכי שהוא פה בארץ, הולך לכיוון אחר, הוא לקח פנסיה מוקדמת, והוא החליט שהוא חוזר לאומנות, כן? ואז הוא התחיל להתעסק בהריגה, ביודאיקה ככה, באומנות. הוא תמיד לבט עם מותר אומנות, ו... הסברתי לך על הדבר תורה שז'וז'ו עשה לפני, בהזכרה שלו לפני איזה שנתיים, שלוש. בינתיים אני חושבת כך נהנית עם זה. הרב קוק כתב איזה מאמר, שאלו אותו כשפתחו את בצלאל, מה הקשר, כאילו אומנות ויהדות, אם זה הולך ביחד, אם זה לא סותר, אם זה לא בעייתי. אז זה לא שיש גם את האומנות היהודית,
בשורה התחתונה, שאומנות יהודית זה אומנות. לא חייבים לצייר נשים בעירום. נשים בעירום. ואז בעצם אני הרגשתי שאבא שלי הוא הלך לאומנות, לקחתי שנים לאומנות ביהדות. ואני מאוד... כאילו, ואמא שלי התחילה לעבוד ש... מחוץ לארץ תמיד הייתה אשתו של הרב, הייתה מאוד מאוד פעילה. אבל לא, כאילו, לא משהו עצמאי וזה. ופה החליטה, התחילה להתנדב במרכז הקליטה, במשרד הקליטה עם עולים, היו המון עולים מרוסיה והכל, והייתה שכנה למטה השר, אני חושבת שזה שם מוכרח חמודה, שהייתה מתורגמנית של מאמי, כאילו הייתה הולכת איתה לכל מקום, זאת אומרת, מנהגה גם, אז יכול לבקר כל מיני כזה. ובסוף החליטו לתת לה משרה ממש, לא בהתנדבות, והייתה מאוד פעילה, היא קיבלה אפילו יקיר רמות. נכון, אני זוכרת שמאמי סיפרה על זה. בזכות העבודה שלהם, הם פתחו, החליטו לפתוח בית ספר ממלכתי דתי ברמות, והיא דחפה, כאילו. כאילו, היא הייתה פה מאוד פעילה חברתית. היא פחה, כן, היא ממש פחה פעילה. גם בחוץ לארץ הייתה מאוד פעילה, אבל מאוד הייתה פעילה. אבל מאמי גם מאוד שימרה דברים צרפתיים, כאילו גם הנושא של השפה. זה מי שעולה לארץ בגיל 50. כן, זה מאוד קשה. או בגיל, אנחנו מה, לא נורא צרפתים. אני, אם אני רוצה ליהנות, אני אשים לי שירים בצרפתית. כן. אם אני לבד בבית, אני אשים לה, שבא לי בספורג'ה לשמוע שירים יפים. אני שמה לי בצרפתית את הדבר משנת הרב הפוך. זהו, רציתי לשאול אותך, איזה אלמנטים כן נשארו כאילו מאז, ממה שהיה בצרפת? כאילו, את לא דיברת על מקום של געגוע. כאילו, היה מקומות של געגוע, שדברים שגם עד היום את מתגעגעת, או שאז בהכשרה ככה חשבתם מה אתם עוד בצרפת. אני לא קרה, יום אחד אני חושבת שלא קרה שאמרתי, אוף, למה עליתי לארץ? לא היה כזה דבר. כאילו, היום אני מאוד נהנית, אם כבר אני... לא הבנתי, את אמרת אוף או שבחיים לא? לא הצטערתי יום אחד שעליתי לארץ, כן? מה שכן, שאם אני רוצה לטוס לחוץ לארץ, אז נגיד אני מעדיפה לטוס לצרפת, כי זה התרבות שלי, כי זה השפה שלי, כי אני מבינה את הראש. אני מחוברת, אני אומרת, מה שמקבלים בגיל צעיר זה מה שנשאר בסופו של דבר, כן? ואני, ואם אני אהיה בחברה של הרבה אנשים, אני יודעת, רואה, אלה מדברים צרפתית, אז אני אגש אליהם ואני אדבר צרפתית. זה נשאר, אין מה לעשות. כן. אני חושבת לא עם הרע, עם הטוב, כי זה גם תרבות, אני חושבת תרבות צרפת קודם כל, היא תרבות יפה. ויש, והרבה דברים, אני לפעמים חושבת, למשל הצרפתי, מה שאני מצחיקתי כל הקטע, קטע לימודי נגיד, כאילו זה ברור, זה ברור שהתנאי לעלות לארץ זה להיות עם תעודת בגרות ביד, כן? התנאי של ההורים שלך. של ההורים שלי, אבל גם שלנו, לא איך הדבר לא לגמור בגרות. ואני הייתי בינם בארץ לראות שזה גמר בגרות, זה לא גמר בגרות, אני לא מדברת על... מבינה שיש איזה מין מפרק כזה. לא היה מה לי, ואני חושבת, אולי אני טועה, אבל אני חושבת שזה שהילדים אצלנו, הם גם כולם הגיעו למה שהגיעו. זה בא, אולי אפילו בתנבון, לא זוכרת שדחפנו אתכם, אתם חייבים ללמוד וזה. אבל אולי זה המסר שעובר. זה כן היה בבית, אז בפאפה כן הקפדתם, כאילו בסוף צריך לעשות שיעורי בית. כן, אני חושבת שזה מסר שעובר, ושזה מסר חיובי. כן. לפעמים יש ממש על משפחות שילדים לא גמרו כלום ולא כלום, וככה מצטערים, כי לא דוחפים אותם כאילו. ולא, לא היה געגועים כאילו למשפחה שנשארה שם, ואת עלית בסוף לקח את זה כמה שנים עד שפאפי רימון אלו. אז קודם כל נעשינו בחופש. לא, היינו מקבלים מכתב פעם בשבוע, כותבים, מתכתבים. לא יודעת, זה נשמע כאילו שהייתם בהוואי כזה שלא היה מקום למחשבות יותר מדי, זהו, קטנה. שכאילו הסתגלתם בעלת לאט. כן, עשיתי בקיץ. שההורים שלי באו בקיץ הראשון, כי אני לא חזרתי מאיפה... אני עליתי לארץ ב-70 וההורים שלי ב-72 או 73 עברו לעיר אחרת.
ולעיר הזאת ממץ שעליתי, אני לא חזרתי כשההורים שלי לבית הזה, לא חזרתי, כי ההורים שלי באו בשנה ראשונה, אחר כך הייתי בבית החדש שלהם, כאילו. שהם עברו למקום אחר. שהם היו שם, איפה שהם עלו. ותגידי, איך בקיבוץ קיבלו אתכם? כאילו, את מספרת על כל מיני עבודות שעשיתם, ושהגננת ישבה ככה וככה, כאילו, איך הם הסתכלו עליכם? לא, הם... זה הראש האלה של הצעירים ושל... היה שם גם גרעין נחל וזה. אז היינו בטוחים שאם לא היינו פה, כל הקיבוץ היה מתמוטט, כן? זה ברור. כאילו, שאנחנו הצלנו... כן. לא! כי כל העבודות הדפוק. היה נגיד, הייתה לי חווה, הייתה אחד מהזה שלנו, מההכשרה, שכל בוקר הייתה צריכה לבוא לחדר אוכל ב... חמש בבוקר להתחיל להכין את הדייסה לכולם. אמרו, כי אף אחד לא אני רוצה לקום ב-5-6, משהו כזה. כאילו, ועוד בחורף אוכלים דייסה. וכלום, וככה לקחתם את זה בלי שום מתגונן? איזה, יום אחד יעשת השביתה. ולא היה דייסה בקיבוץ. כמעט היה שמה, הייתה... כמעט העיפו את החזרה לתחת. אספת הורים על ה... אין דייסה בקיבוץ. וביתי, החברה שלי, ביתי. מסכנה, היא עבדה במכבסה. עכשיו, אתה יודע, זה חום במגן, לא היו מהסגנים. אז היא הייתה צריכה להיות עם המכונות, וגם מגיעה בשל וזה. וכשהיה מזג אוויר טוב, ומי שרצה לקנות, להתחיל מוקדם ולצאת מוקדם, אז היו מחליפים אותה, מבינה? שהיה, בקיצור, אז, כן, אבל לא יודעת. בטח היו כאלה שהתלוננו, אבל... כאילו בחבורה שלך את לא זוכרת שהיה איזה כזה משהו, תלונה עיקרית כזאת או שכזה... שמנצלים אותנו, קצת מנצלים אותנו, בלעדינו אי אפשר לקיבוץ הנרמד. היה למשל, נגיד לך משהו מצחיק, בשנה של ההכשרה זה היה חצי יובל לקיבוץ, 25 שנה. הכינו איזה הפקה ענקית על ה... על המגרש של הכדורסל, כזה משהו ענקי ככה, תכננו את זה, היה בן אדם אחראי על הזה, שכל החיים שלו זה רק 25 שנה. והכנו את זה חצי שנה בערך. עכשיו, כל חור שעושים, נגיד, היה צריך בהתחלה לקחו את כל העגלות, יש לי תמונות, אני חושבת, כל העגלות של הקיבוץ, כאילו עגלות, אתה יודע, שמחברים לטרקטורים, וכל עגלה זה התמונה אחרת של המחבצה של זה, אז היו צריכים לעשות מין... תמונות חיות כאלה, פסלים שם. אז מי ישימו שם על הכשרה? הייתה שמה, היה שמה מקלה, מקלה גדולה, צריכים מקלה. מי לקחו? כל הכשרה, חוץ ממני, מגיל ומבנתי, שהיינו המזייפים השתנו לא היינו. אז הם היו שם, זה הבדיחות, כי מי רצה ללכת כל פעם למיליון חזרות והכל? כאילו כל הכנו והנחל, היו שם החבר'ה מהנחל. וואלה. יש כמה בנות שהתחתנו מצינו עם הנחל. כמה שתיים התחתנו עם הנחל. וגם עם קיבוצניקים התחתנו. כן, שנשארו שם בקיבוץ. שתיים, פטריק, מדי. שתיים התחתנו בקיבוץ. אז את אומרת שכאילו... בסוף את אומרת, בחוויה שלך העלייה הייתה חוויה באמת טובה. ואת כן זוכרת לטובה את ה... כאילו כמובן שהדברים בצרפת נשארו, ויש דברים שעד היום הם נשארים איתך. אבל איך היה נגיד עם התרבות? לא היה לכם שוק תרבותי כזה? פתאום להגיע לארץ אנשים חוצפנים ו... נתקלנו, קודם כל היינו נורא ביחד, כל החבר'ה, היינו בין הצרפתים, ושמענו על קשר שנים. שנים, צחקו עלינו, תמיד אמרו, בהכשרה, אחרי 20 שנה עדיין. עשינו אפילו איזה מפגש, עכשיו אחרי 20 שנה. עכשיו זה אחרי 20 שנה, משהו כזה. עשינו איזה מפגש בקיבוץ. עכשיו, מבחינת הקליטה, למשל, הייתה קליטה נהדרת, כי היה לי בית, כאילו גם כשהייתי בירושלים, זה כל החגים, שבתו שרצינו זה, היינו חוזרים לקיבוץ, זה הבית, הייתה לנו משפחה מאמצת נהדרת. ותמיד אמרתי, אני מאחלת, קודם כל, מבחינת הגיל, זה הגיל לעלות. כי לעלות כשאת כבר משפחה עם ילדים, ולמצוא סידור לילדים, למצוא פרנסה, פה
בנו, אני עליתי לארץ עם מזוודה של 20 קילו, כי זה מה שנכנס, שירשו בתוך המטוס. זה העלייה שלי, שדעת. לא קונטנר עם כל הבית וסירים ולא לחפש דירה, ולא למצוא רואה מסגרת לילדים. עד היית עם עצמך. כן, עצמאית, וזה 20 קילו. זה העלייה שלי, כן? ולדעת ש... אז המטוס זה העלייה הכי... זה הגיל הכי מתאים. וכשיש לך מסגרת חברתית, אז בכלל, אני לא... אני רחמתי אחר כך ששמעתי על כאלה שבאו לבד בודדים, וצריכים ככה, באו ללמוד באוניברסיטה, זה בזה דירה שלא הכירו ולא... אבל פה עשינו הכל ביחד. זה כאילו הרבה יותר ריכך את החוויה. אני אכלתי, תמיד אמרתי, אני מאחלת לכולם ללא כמו שאני הייתי לארץ. מדהים. זה היה מדהים. זה היה מדהים, וזה היה... זה באמת ללא מגיע לימין ולא... לא ראינו דברים שליליים, אני מניחה ש... לא זוכרת, כאילו. בסדר, אם את לא זוכרת, אז גם נראה שזה לא נכרע. זה לא היה טראומטי. כן, זה לא היה טראומטי. עושה מאוד. יש לי חברה שהייתה איתי בנגיד, שהייתה איתי בהכשרה, וההורים שלה לא הסכימו שהיא תעלה. והיא עלתה, היא באה להכשרה, הם לא התקשרו, לא כתבו לו כלום. והחליטה, אח שלה התחתן משהו כזה, אמרה, אני אחזור לחתונה. עוד שלא עוד בעיות בקיבוץ, אמרה, ככה, כדי להשאים. היא אומרת, היא חזרה הביתה כאילו שחזרה מהמכולת. די. ויש עוד אחד שהייתי בה עכשיו, זה לא, לנו היה קל, כי ההורים נורא פרגנו ונורא קיבלו את זה, אבל זה לא היה מובן מלאס על כולם. היה עוד אחד שהיה בהכשרה, שההורים שהיא לא רצו, לא רצו, לא רצו, אפילו יהיה מתאבד, את חושבת, הוא היה כזה שחקן. והוא אמר, אז אני אברך, אני זה, טוב, בסוף נתנו לו. כי הם צריכים אישור של ההורים. וואו. כאילו, היו כאלה שזה לא... שההורים היה... ממש לא... שההורים... שהם לא... עלו בכוח, כאילו, כן, למרות שההורים כן. לא זה. זה מאוד. טוב, תודה רבה. זהו, מספיק. כן, נראה לי זה מספיק.